כשהתחלנו לתכנן את המפעל, היה ברור, קרה פה דבר שבעצם לא קורה בתעשיית טקסטיל לעתים קרובות. מפעלים חדשים כמעט ולא קמים. כאן בדרך כלל מפעל מוסיף מכונה, מוסיף תהליך, עושה משהו. אין הרבה מצבים שמפעלים קיימים, מקימים מפעל חדש. אבל לנו הייתה הזדמנות. המפעל הזה תוכנן על ידי צוות של המפעל, עם יועצים שלקחנו בחוץ, וכשהגענו לתכנן את מחלקת חוטים, זה היה בזמן שהייתה איתמה, בהנובר. תערוכת טקסטיל גדולה. תערוכת טקסטיל גדולה. ואני מסתובב שם, ואני רואה שם איזה בודקה קטנה, מישהו עם מכשיר בקרה, שהוא יודע לעשות בקרת תהליך על מכונת צביעה. לא היה דבר כזה. חבר'ה, אנחנו מדברים על סוף שנות ה-60. לא היו מחשבים, לא מבקרים. לא היה דבר כזה כמו אוטומציה של התהליך. מסתבר שזה איזושהי מכבסה בקופנהגן, שהמהנדס שהיה לו משעמם, והוא התחיל לפתח מערכת בכדי לפקח על מכונת כביסה תעשייתית. אחר כך הוא אמר, אם אפשר לעשות את הדבר הזה, אז למה לא על מכונות צביעה? ואז הוא הלך לתערוכה והראה שיש דבר כזה. אנחנו, זיו ואני, היינו בדיוק בשלב של תכנון חוטים, אמרנו, וואלה, אפשר לעשות אוטומציה של התהליך. עד אז זה היה בעצם עומד איש, צבאי. והוא פותח ברזים, סוגר ברזים, פותח קיטור, מחמם, מקרר, מוסיף כימיקלים ביד, בציג עליהם, הכל אנשים. פתאום אמרנו, אפשר לעשות את הדבר הזה אחרת. ואז אמרנו, זיו ואני, אנחנו הולכים להקים את המפעל הצביעה האוטומטי הראשון בעולם. פנינו לסלקום, אמרנו, אנחנו רוצים 20 קונטרולרים. הם נפלו מהכיסא, היו להם 2 כאלה. וזה היה הבקר היחיד בעולם. והקמנו את מפעל הצביעה האוטומטי הראשון בעולם. זה מחלקת החוטים, שאני מקווה באיזה שנה זה? תחילת ה-60. ואחרי שהדבר הזה התחיל לעבוד, ישבנו ואמרנו, תראו מה נשאר לנו ביד. יש לנו ידע שאין לאף אחד אחר. אנחנו יודעים מה הצרכים של המערכות בקרה. אנחנו יודעים איך מתכננים לא רק את מערכת הבקרה, אלא את המפעל שמפעיל אותם. איך זה צריך לתפקד. מה הנקודות החלשות. למה שלא נלך לייצר מערכות בקרה? ואז חיפשנו שותף בתחום האלקטרוניקה, מצאנו את אלתא, והקמנו את חברת הראל בקרה. הראל בקרה השתלטה על השוק העולמי של מערכות בקרה. את סלקום הוצאנו מהשוק באנגליה, נכנסנו לשוק האמריקאי, לשוק האוסטרלי. בסיכומו של דבר, החברה הקטנה הזאת, 25 איש, הפכה להיות הבקר הטוב ביותר בעולם. ואז אמרנו, אולי אפשר לחזור על הדגם הזה. אנחנו מבינים את בעיית המשתמש הרבה יותר טוב מאשר יצרני הציוד. יצרני הציוד בונים מכונה, נותנים אותה למשתמש, ואין להם יותר פידבק, הם לא יודעים מה לא טוב שם. הם לא יודעים איזה בעיות החזקה יש לה, איזה בעיות טיפול יש לה, איך לשנות. אנחנו שנמצאים בשטח, מכירים את הבעיות הרבה יותר טוב, לא את הפתרונות, אבל את הבעיות. יותר מזה, יש לנו את היכולת להכיר מכונות של הכותנה ושל הצמר, ושל ההריגים ושל הסריגים, ואת זה אין לאף מפעל בעולם. אז אם אנחנו יכולים לעשות את הדבר הזה, למה שלא נבנה מכונות? אבל מה? אנחנו לא יודעים לייצר מכונות. אז פנינו ליצרן גרמני בשם רודולף טן, והקמנו ביחד איתו חברה שקוראים לה ארגטן, והתחלנו לבנות מכונות. בשלב ראשון מכונות שהיו דומות או זהות למכונות שהגרמנים עשו, ואחר כך מכונות בפיתוח שלנו. זו הייתה החברה השנייה בטכנולוגיה. ואז מכיוון שאנחנו התחלנו להכניס מחשבים, ופיתחנו איזושהי תוכנת ניהול עבור ארגמן, ושפחות או יותר העסק הזה נגמר, קראתי לצוות התכנון שם, איציק גרוס וחלי, ואמרתי להם, חבר'ה, תשמעו, אתם לא הולכים לעזור אותי, אתם צוענים של הטכנולוגיה, אנשי התכנות, יש להם בסיכומו של דבר נאמנות לטכנולוגיה ולא למפעלים, אז בואו נראה אם אפשר לעשות משהו ביחד. ואז אמרנו, בואו נקים חברה שמטפלת
בתוכנה. ואז הקמנו את הראל מחשבים, וצביקה עבד שם. והיא עברה לתחומים אחרים לגמרי, היא עברה לתקשורת וכיוצא בזה, וזה אחד. עכשיו, הדבר האחרון, מכיוון שהיה לנו בעיה קשה מאוד בשנות ה-70 של מחירי אנרגיה משוגעים, חיפשנו פתרונות איך עושים את האנרגיה יותר זולה, ועלינו על איזשהו רעיון בתחום האנרגיה, וניסינו לפתח בריכות סולריות, ופה אתם יכולים לראות את הבריכות הסולריות שניסינו לעשות. והטכנולוגיה הזאת נקראתה הראל אנרגיה, והיום קוראים לזה טיגי, וזה גם כן אחד מהאופשוטס, מהניצנים שיצאו מתוך המערכת. אני לא חושב שעסק כלשהו צריך לעמוד בסטנדרטים שונים מאשר אנחנו כבני אדם. אי לכך, במידה וישנה פה בעיה מוסרית מול בעיה כלכלית, אני חושב שהמוסרית נהפכת למכריעה. זאת לא בהכרח כלכלה מול כלכלה. יש לך באיזשהו מקום דברים שהם מכריעים יותר מאשר הרווחיות של אותו רגע. לטווח הארוך אני מאמין שכלכלה שמנוהלת ולפי עקרונות תקינים של מנהליה, יש לה גם סיכויי חיים לטווח הארוך. זאת לא הפילוסופיה.